שלום לכולם. אני שמח לפתוח את המושב הזה שעוסק ביחסים בין ישראל לבין ישמעאל בכל מה שקשור ליהודי תימן. יש לנו שלוש הרצאות במושב הזה. ההרצאה הראשונה היא של פרופסור יוסף יובל טובי, השנייה של פרופסור יוסף ינון פנטון, וההרצאה השלישית של פרופסור ליליאן וואנה. פרופסור יוסף יובל טובי, שהוא המרצה הראשון שלנו, לא צריך הרבה דברים לומר עליו כי הוא מוכר, ובכל זאת כמה פרטים שאולי לא ידועים לכולם. קודם כל הוא פרופסור אמריטוס לשירה העברית מימי הביניים בחוג לספרות עברית והשוואתית של אוניברסיטת חיפה, וגם שימש כראש החוג ללשון וספרות עברית באקדמיית אל-קאסמי בבאקה אל-גרבייה. הוא לימד גם בחוג לתולדות ישראל באוניברסיטה העברית בירושלים, באוניברסיטת בן גוריון ובאוניברסיטאות שונות בארצות הברית. השתתף בלמעלה מ-100 כינוסים מדעיים בכל מדינות העולם, אירופה, רוסיה, ארצות הברית, כולל מדינות ערב. תחומי העיסוק האקדמיים העיקריים שלו הם הזיקות הרוחניות, התרבותיות וההיסטוריות שבין יהדות לאסלאם, בימי הביניים ובזמן החדש. ערך קרוב ל-100 ספרים, מאות מאמרים כתב, אורחם של שני כתבי עת, תימה לחקר יהדות תימן ותרבותה, ובין עבר לערב שעוסק במגעים בין הספרות העברית והערבית היהודית לבין הספרות העברית בימי הביניים ובזמן החדש. בזכות מחקריו הוענקו לו כמה פרסים, מהם ראויים לציון פרס ירושלים לחקר המורשת של קהילות ישראל, ופרס בהט על ספרו קירוב ותחייה, יחסי השירה העברית והשירה הערבית בימי הביניים, פרס גאון לחקר יהדות צפון אפריקה, יחד עם רעייתו היקרה, דוקטור צביה טובי. לאחרונה יצאו שני כרכים קדושים מכל טוב, בהוצאת האגודה לטיפוח חברה ותרבות, המקבצים רבים ממאמריו על יהדות תימן. הרצאתו של פרופסור טובי תעסוק בנושא יהודי תימן בעיני מלומדים מוסלמים מתימן לאחר יציאת היהודים. פרופסור טובי, בבקשה. תודה רבה. אתמול דיברתי על כך שיש מגמה מבורכת של עיסוק ביצירה רוחנית של יהודי תימן בימי הביניים, במאות ה-13 עד ה-15. אבל יש תחום שלא כל כך נחקר, הוא התחום שכאן נזכר, וזה הנושא של המושב הזה, בין יהודים למוסלמים. ההרצאה שלי לא עוסקת ביהודי תימן עצמם באופן ישיר, אלא איך הם נראים בעיני משכילים מוסלמים מתימן בימינו. ויש לזה משמעויות גם כמובן, לא הייתי אומר ליהודי תימן דווקא, אבל לעם היהודי, למדינת ישראל. באתר של ערוץ 7 הובאה ביום 19/2020 ידיעה מאת העיתונאי שמעון כהן תחת הכותרת עיתונאי סורי כותב בישראל מתחוללים ניסים, עיתונאי סורי. הידיעה מדווחת על העיתונאי הסורי תאיר אל-נאשף, החי באירופה, שבדיון בערוץ הטלוויזיה של אל-ג'זירה על סוגיית הנורמליזציה של מדינות ערב עם ישראל, שלל את הטענות בדבר אשמתם של היהודים במצבן של מדינות ערב. אז הביע את דעתו כי, וכאן אני מצטט בתרגום, הערבים שהצמיחו מנהיגים דיקטטורים הם האשמים במצבם הנוכחי, ולא ישראל. היהודים שחיו כפליטים ועקורים בגולה הם עם שחולל ניסים. דומה שאין הצהרה קולעת יותר, ורבות אחרות כמותה בשנים האחרונות, לשינוי עמדתם של משכילים מארצות ערב השונות ביחס ליהודים, שינוי הנובע מן ההשוואה העגומה מבחינת הערבים בין מדינותיהם לבין מדינת ישראל. השוואה זו שאינה נעשית ממניעים אידיאולוגיים, אלא מתוך הכרה נכוחה במציאות שאין להתכחש לה ולערער עליה, השוואה זו אף גררה עימה את ההתעניינות בעם היהודי וביהדות בכלל, כדי להבין את הנס שבהקמת מדינת ישראל והתפתחותה למרומי התרבות, הכלכלה והטכנולוגיה העולמית, נס המתחולל לנגד עיניהם של עמי ערב
והגורם מצד אחד לתסכול ולהגברת השנאה כלפי מדינת ישראל וכלפי העם היהודי בכללו והיהדות, אך מצד אחר גורם לשינוי ערכים בקרב חוגים אומנם מצומצמים של משכילים ביחס למדינת ישראל וליהודים. ואין צריך לומר כי גם בקרב השליטים הנאורים, במידה זו או אחרת של כמה ממדינות ערב, מתפתחת בתהליך זוחל גישה פחות עוינת למדינת ישראל, גישה מבוססת על הכרת המציאות ועל התועלת המעשית מהכשרת היחסים עם מדינת ישראל. רכיב חשוב במטמורפוזה ביחס של מדינות ערב ליהודים היא תחושת החרטה על יציאת היהודים מהן עם הקמת מדינת ישראל ובעקבותיה, תחושה המונעת מכוח ההכרה בהפסד שבא עליהם בשל כך. על מנת להבין לאשורו, ואני מרחיב את הדברים גם לגבי מדינות ערב כולן, כי זה לא מאפיין רק את המשכילים מתימן. אני אעסוק במשכילים מתימן, אבל זאת מגמה שמאפיינת משכילים גם במדינות האסלאם האחרות. על מנת להבין לאשורו את המהפך שביחס המשכילים המוסלמים בתימן בדור האחרון כלפי היהודים והיהדות, וכך הוא, כפי שאמרתי באופן עקרוני, בכל ארצות האסלאם, יש לתת את הדעת ליחס האסלאם בכללו ליהדות וליחס חכמי האסלאם וחוגי האינטליגנציה בארצות האסלאם למיעוטים היהודיים בארצות אלה ולעם היהודי בכלל. מן הפורסמות הוא כי חכמי העמים הנוצריים ומשכיליהם באירופה גילו בכל הדורות עניין רב ביהדות ובכל הקשור אליה, ובראש ובראשונה בלשון העברית שנלמדה בכל מוסדות המדע הנוצריים. ויעידו על כך המאות הרבות שנספרו של ספרים שנתפסו בלשונות אירופה השונות כבר מראשית הדפוס באמצע המאה ט"ו שעניינם היהדות והלשון העברית, כגון תרגומי המקרא, מילונים ללשון העברית וספרי מסעות בארץ ישראל. לעומת זאת, חכמי האסלאם התנערו כליל מן היהדות וכל הקשור אליה, ואף ביקשו להתכחש להשפעת היהדות על האסלאם. כל זאת מתוך מניעים הקשורים ביחסים הפוליטיים שבין מוחמד נביא האסלאם לבין שבטי היהודים בעיר יתרב, היא לימים אל מדינה. על דרך הכלל, חכמי האסלאם לא ידעו עברית, האמצעי הבסיסי להכרת היהדות, לא תרגמו את התנ״ך לערבית ולא התעניינו בתולדות עם ישראל. במידה מועטה שרכשו ידיעה כלשהי במקורות היהודיים, לא נעשה דבר אלא מתוך רצון להתפלמס עם היהדות ולהשמיץ את עם ישראל. ולרוב נעשה דבר תוך כדי גילוי בורות וחוסר הבנה של המקורות היהודיים, כגון כתבי הפלסטר נגד היהודים והיהדות של המלומד המוסלמי הגדול אבן חזם, שחי בספרד במאה ה-11. כך גם באשר לחכמי האסלאם בתימן. לפי מיטב ידיעתי, הידיעה היחידה על כך, על התעניינות חכם מוסלמי בתימן במקורות היהדות בימי הביניים ועד לזמן החדש, נוגעת לבקשה שהופנתה אל מלומד יהודי במאה ה-15 בתימן להעתיק את דלאלת אל-חאירין, זה מורה נבוכים, להעתיק אותו לאותיות ערביות, וכך אומנם נעשה. עם זאת, יש לזכור שתי עובדות. ראשית, באותה תקופה היה מגע בין מלומדים יהודים לבין מלומדים מוסלמים מן הכת האסמאעילית בעיר דמר, בעיקר על רקע השיתוף בגישה האלגוריסטית בפרשנות כתבי הקודש ביהדות ובאסלאם. עובדה שנייה, בעיני המוסלמים נחשב הרמב״ם כמוסלמי בשל התראותו יחד עם בני משפחתו כמוסלמי כלפי חוץ בתקופת מגוריו בעיר פאס שבמרוקו, בגלל כפיית האסלאם על כל היהודים באותם ימים תחת שלטונם של
מואחדים, למייחדים. חכם אחר, בין המאה ה-18 ה-19, שחי במאה, כן, חי כן, באמצע המאה ה-18 עד אמצע המאה ה-19, הלא הוא שייך על אסלאם מוחמד השוקני, וכאן ידידנו פרופסור יוסף ינון, או פרופסור פנטון, פול פנטון כתב עליו, כן? אם כן, אותו השוקני, גדול חכמי האסלאם בתימן ובעולם המוסלמי כולו בדורות האחרונים, גילה עניין ביהדות. אך שוב, מתוך התפלמסות עם הרמב״ם בעניין חיי העולם הבא. יש לזכור כי בפסיקותיו ההלכתיות היה עוין ביותר כלפי היהודים. אין להבין מכל האמור לאל כי היהודים אינם נזכרים בכתבי חכמי האסלאם בתימן. אדרבה, כתבים אלו חיוניים ביותר להכרת תולדותיהם של יהודי תימן ולמעמדם המשפטי והחברתי. ישעוד נשמע כאן את הרצאה של פרופסור פנטון. אולם, כל ההתייחסויות היהודים בספרות המוסלמית בתימן כלולות בארבע סוגות מרכזיות בספרות המוסלמית. פרשנות הקוראן, תפסיר, הלכה, פיקח, היסטוריה, תאריך וביוגרפיה, סירה או תרג'מה. כלומר, התייחסות ליהודים הנובעת מעניין מוסלמי בלבד. בעיקר מעמדם המשפטי של היהודים על פי דת האסלאם או ביחסים שבין השלטון המוסלמי לבין היהודים כגון במהלך פעילות משיחית של היהודים שנתפסה בעיני המוסלמים כמרד לשלטון האסלאם או בעת שיהודים הפרו את תקנות האפליה וההשפלה כגון מכירת יין למוסלמים. כל זאת איפה לא בגין התעניינות ביהדות וביהודים עצמם. רק במאה ה-17 או ה-18 מצינו שחכם מוסלמי אנונימי כותב רשימה קצרה על הצומות והחגים של היהודים לשם אינפורמציה, לשם ידע. עבדול וסי אל-וסי בחלק האתנוגרפי של ספרו על ההיסטוריה של תימן, תאריך על ימן, שיצא בקהיר 1998, אינו מקדיש אלא שניים, שלושה משפטים ליהודים, ומתארם כמי שחיים בביטחון תחת משטר הצדק של האימאם יחיא. באופן עקרוני יש לקבוע כי השינוי ביחס כלפי היהודים היה חייב להיות כרוך בהשתחררות מן התפיסות השמרניות שהוכתבו על ידי דת האסלאם. שלפיה כל מי שאינו מוסלמי, הרי הוא נחות לעומת המוסלמי. כלומר, היה צריך לחול שינוי ערכים מהפכני אל התפיסות הליברליות המערביות, שהשלטון האימאמי בתימן שקד כל כך להרחיקה מן האוכלוסייה התימנית, שבלאו הכי הייתה אמונה בכל הדורות על שנאת זרים. כחלק ממהותה של החברה השבטית הקדם-אסלאמית, שלמעשה לא איבדה את חיוניותה גם לאחר עליית האסלאם. בשל כך, גם המהפכה הרפובליקנית בשנת 1962 בתימן, שהפילה את השלטון האימאמי העריץ, שהיה עריץ אף כלפי האוכלוסייה המוסלמית, לא שינתה בראשית דרכה דבר בעניין זה. בייחוד בשל כשריהם של המהפכנים עם גמאל עבד אל-נאצר שליט מצרים. מכל מקום, אין כל ספק שלמהפכה הרפובליקנית נודעה חשיבות רבה בשינוי היחס כלפי היהודים. אמנם לא באופן מיידי ולא באורח ישיר, אלא בעקיפין. בכוונתי לכך שהארץ נפתחה בפני השפעת המערב בדרכים שונות, וכך חדרו אליה רוחות חדשות שחוללו את הרחבת ההשכלה אל כלל האוכלוסייה, שימוש באמצעי התקשורת המודרניים שידעו את האזרחים על מציאות אחרת הקיימת בעולם הגדול, מפגשים אישיים ופתוחים מבני אדם שונים, ובעיקר ההכרה שנשתרשה בקרב חוגים גדלים והולכים כי תימן אינה יותר על ימן הסעידה, כלומר תימן המאושרה, וכי יש מדינות אחרות
שמצבן מכל הבחינות שפיר מזה של תימן, ובכללם מדינת ישראל. אף נודע לאוכלוסייה התימנית מעמדה הנכבד של היהדות בעולם המערבי, ובייחוד בארצות הברית, מעמד שהיה מנוגד לחלוטין לתדמית של היהודי הדמי, השפל, בין החסות המושפל. השפעה חיובית מרובה הייתה גם לביקוריהם של ישראלים יוצאי תימן, בעלי אזרחות אמריקנית, שנגלו לעיני בני המקום המוסלמים בתימן כאנשים עמידים שידם משגת כל אשר ירצו. וכמובן, הזרימה לא הייתה רק מן החוץ כלפי פנים, אלא גם בכיוון ההפוך, כלומר אזרחי תימן בתקופת הרפובליקה יכלו לצאת מארצם אל ארצות אירופה ואמריקה למטרות שונות, ולענייננו ללימודים אקדמיים לתארים מתקדמים, וכך לספוג את התרבות המערבית ולייבאה אל תימן. במסגרת פעילות זו, וכן במסגרת כנסים מדעיים מחוץ לתימן, פגשו המשכילים והאקדמיים התימנים המוסלמים, פגשו יהודים וישראלים רבים, ובהם יוצאי תימן. כעדות אישית, יכול אני לדווח על החוויה המיוחדת בעת המפגש של המשכיל והאקדמי התימני המוסלמי עם המשכיל האקדמי והאקדמי יוצאי תימן הישראלי. חוויה של שייכות תרבותית משותפת, המבוססת בעיקר על היכולת לתקשר בלהג הערבי התימני. הערכתי בכל האמור לאל כדי להבין את שורש התופעה של ספרות כתובה על ידי אזרחי תימן המוסלמים, שעולה ממנה יחס חיובי כלפי היהדות וכלפי מדינת ישראל, כפי שאתאר להלן. וכפי שרמזתי בראשית דבריי, שינוי זה הוא אך רכיב אחד בתמורות הרעיוניות של חוגי המשכילים בתימן לצד הדמוקרטיזציה של ההשכלה, השוואת מעמדן של הנשים לזה של הגברים, חופש אמצעי התקשורת וכיוצא באלו. אמנם, למרבה הצער, בשנים האחרונות יש לכאורה נסיגה מן ההתפתחות החיובית ושל מלחמת האזרחים בתימן, מלחמה שניזונה למעשה מן ההתערבות החיצונית של איראן בנעשה בארץ זו. אך ראוי לציין, כפי שעוד נראה להלן, כי אין בכך כדי לשנות את היחס החיובי של המשכילים התימנים כלפי היהדות במדינת ישראל. אך בשל חוסר הסבלנות הנוכחי בתימן לחשיבה עצמאית ליברלית, נאלצו כמה מהם, מהמשכילים הללו, לגלות מארצם אל מדינות אחרות שבהן הם יכולים להביע את דעותיהם בלא כל חשש. הספרות הכתובה שבה מתגלה התעניינות אובייקטיבית בילדי תימן ובדינת ישראל, או אף יחס חיובי אליה, ניתנת לחלוקה לארבע סוגות. כתבות באמצעי התקשורת, כתובה או אלקטרונית, ספרות מחקר, ספרות זיכרונות, ספרות יפה. נביא אפוא דוגמה אחת או יותר לכל אחת מן הסוגות הללו. כתבות באמצעי התקשורת. זו הסוגה הנפוצה ביותר. אמנם לא תמיד מתוך תימן עצמה, ועיקרה רעיונות עם שרידי היהודים בתימן. שלושת הנושאים המסקרנים ביותר בסוגה זו הם מצבם של שרידי היהודים בתימן ויחסי יהודים מוסלמים בה, יהודי תימן והציונות, ובכלל ההיסטוריה היהודית מאז ימי קדם ועד ימינו. ככה העיתונאי שאקר חלי פרסם ביומן ימן פוסט, יש עיתון, יומן אנגלי שיוצא בתימן, כן, שיוצא בתימן בשפה האנגלית, אם כן בחמישי לינואר 2009 כתב מאמר שכותרתו From Creation to the Magic Carpet Operation, כלומר יהודי תימן מאז ימי קדם ועד מבצע מרבד הקסמים. מאמר זה, בדומה למאמרים אחרים ולמחקרים אחרים, נוצרו מתוך הרצון להבין את הזיקה של היהודים, ובכלל כך יהודי תימן, למדינת ישראל ולשאיפה להגר אליה.
בהקשר זה ברצוני להפנות לרשימה שהופיעה בפייסבוק תחת הכותרת, ואני מתרגם לעברית, ציוני דרך בשכונת היהודים בסנעה, געל יהוד, בתי כנסיותיה, שווקיה, נמצאת, רחובותיה, שעריה, גניה, בתי מרחצותיה, צעד לחידוש חשיפת חלק מן ההיסטוריה של העיר סנעה, זאת בפעולה משותפת, כך כתוב, בין ערפני, בין עורפן, בין עלי אל-בהלולי, מסנעה ואהרון סירי מירושלים, שאני לא יודע מי זה, על העדה היהודית בתימן. ברשימה המפורטת מצוי אפילו סימון ביתו של אל-חכם אל-קאפח, והוא רבם של יהודי סנעה בזמנו. סוגה השנייה, ספרות מחקר. בקרב חוגי המשכילים התגבשה הדעה שהיהדות היא חלק בלתי נפרד מן ההיסטוריה והתרבות של תימן. תרומה אדירה לכך הייתה הפעולה הארכיאולוגית הנמרצת בתימן מאז שנות ה-70 במאה שעברה, עם שנרגעו הרוחות בארץ זו לאחר מלחמת האזרחים בעקבות מהפכת 1962. גילויים מסעירים על בתי כנסת, בתי קברות ומקוואות של יהודים, ומעל לכל קיומה של ממלכה יהודית בתימן עם ממלכת חמיאר במשך כ-150 שנה, וכך התייהדותם של שבטים רבים בתימן הקדם אסלאמית, כן, והקנו אם כן מעמד נכבד ליהודים בקרב המומדים המקומיים שבחלקם היו שותפים לפעילות הארכיאולוגית, כגון פרופסור יוסף עבדאללה שרכש את תואר הדוקטור שלו באוניברסיטת מרבורג בגרמניה בהנחייתו של הארכיאולוג פרופסור ולטר מילר. מתוך ההכרה בחשיבותו, אולי כאן אני אדלג, עוד ראויים לציין שני מחקרים על היהדות ועל המיעוט היהודי בתימן. האחד של פרופסור מוחמד אחמד אל-חייאט מאוניברסיטת סנעה, אל-חיית אל-רוחיה אל-יהודיה, כלומר חיי הרוח או הדת של היהודים, שיצא בסנעה ב-2014, והשני של תלמידתו אמת אל-אסלאם מוחמד עלי ג'חאב, אל-אקליית אל-ימניה אל-יהוד, כלומר המיעוטים התימניים היהודים, שיצא בסנעה 2007. עניין מיוחד בספרה של אמת אל-אסלאם ג'חאב, לפי שהיא מתייחסת בו אל היהודים המעטים שנשארו בתימן במהלך מחקרה, ושאיתם היא שהתה 6 חודשים לצורך מחקרה בעיר ריידה, מתייחסת אליהם כאל אזרחים הזכאים לשוויון זכויות מוחלט, ומסבירה את רצונם להגר לאמריקה ככישלון מוחלט של השלטונות בתימן שלא השכילו לשמור על זכויותיהם כאזרחי תימן. עוד אזכיר בהקשר זה את ספרו של המלומד התימני עבאס עלי השמי, יהוד אל ימן קבל סהיינה ובעדה, כלומר יהודי תימן לפני הציינות ולאחריה, ספר המוקדש לנשיא שהודח באביב הערבי, נשיא תימן באותו זמן עלי עבדאללה סאלח, שלדברי המחבר הוא שעודדו לכתוב את הספר. יש לציין שנשיא זה, עלי עבדאללה סאלח, נודע ביחסו החיובי ליהודי תימן שנותרו בארצו ושפעל להגנה עליהם מפני החות'ים שמושפעים מאיראן. ספרות יפה, דמות אחת בסוגה זו, הוא המשורר והסופר והחוקר הפורה עלי אל-מוקרי, יליד העיר טעז, 1966, שבכל יצירותיו המרובות הוא יוצא מתוך תפיסה של שוויון מוחלט של כל בני האדם, ללא הבדל מין, גזע ודת. ברומן טעם אסווד ריח סודה, טעם שחור ריח שחור, ביירות 2008, הוא יוצא בביקורת חריפה על העוולות הנגרמות לקבוצה הידועה בתימן בשם אל-אחדאם, העבדים, שהם צאצאי מהגרים מאפריקה, הנחשבים בחברה התימנית מוקצים מחמת מיאוס. ברומן חורמה, אשת איש, ביירות 2012, הוא מבקר קשות את החברה התימנית ובייחוד את אנשי הדת על קיפוח מעמדה של האישה וניצולה המיני. ולענייננו חשוב בעיקר הרומן שלו על יהודי אל-חאלי, היהודי היפה שתורגם לעברית עם סוף דבר מאת ידידנו כאן, מנשה ענזי.
בספר הזה הוא יוצא נגד ההפרדה בין המוסלמים לבין היהודים, בכך שהוא מביא סיפור אהבה בלתי אפשרי מבחינה מעשית, אבל הוא מביא את זה כמשהו שצריך לשאוף אליו, בין בנו של הרב היהודי באחת מעיירות תימן לבין ביתו של המופתי באותה עיירה. סיפור המסתיים בנישואין, וכל זאת על רקע גלות מוגזר בשנת 1679, ותיאור נוגע על הלב של תלאות הגולים. לשיא תפיסתו השוויונית הכלל אנושית מגיע אל מוקרי ברומן בוחור עדני, קטורת עדנית, בירות 2019, שבו הציג חיי שיתוף בין בני דתות ואמונות שונות, מוסלמים, יהודים, נוצרים, הינדים, זרואסטרים, בודהיסטים, מאמיני קונפוציוס ובעלי דתות אחרות, לצד חסרי אמונה ודת, וכל זאת באמצעות סיפורי אהבה בעיר הנמל הבינלאומית עדן. הסוגה האחרונה, ספרות זיכרונות, יצירה אחת בספרות זו, ספרו של מוחמד אס-סמאווי, Fox Hunt, A Memoir of Yemen and My Odyssey to America, יצא בניו יורק 2018. זה סיפורו של צעיר תימני ממשפחה זיידית מכובדת, או חי עד היום, שבעיצומה של מלחמת האזרחים האיומה בשנים האחרונות בתימן, ביקש לפעול למען חסרי הישע בארצות, והתקשר לשם כך עם ארגונים בינלאומיים באירופה ובארצות הברית. בעקבות כך נרדף על ידי החות'ים הקיצוניים שביקשו להורגו, ובאמצעות האנשי הארגונים הנ"ל, ובהם יהודים רבים, גם מישראל, הצליח להימלט מתימן ולהגיע לארצות הברית, שם נקלט על ידי יהודים. בספרו הוא מביע הערכה גדולה למדינת ישראל ולפעולותיה להקלת מצבם של האזרחים וליהדות בכלל. ודי לנו אם נציין כי מקורו של שם הספר, Fox Hunt, כן? הוא במקור במשל התלמודי הידוע על השועל והדגים המובא בשם רבי עקיבא במסכת ברכות, כפי שהמחבר מציין במפורש בראש האפילוג של הספר. משפט סיכום, ודאי, בכל האמור לאל אין אלא כדי לחשוף תופעה הרחוקה מלאפיין את כל חוגי האינטליגנציה בתימן או בארצות האסלאם האחרות, אך יש בו שינוי מבורך ומרנין לב במסגרת היחסים העגומה ההיסטורית בין מוסלמים לבין יהודים בתימן. תודה רבה. שתיים או שלוש דקות לשאלות. כן, בבקשה. אני רוצה להרחיב ככה למה שאתה מדבר. אתה יכול להרים את הכל. אני אנסה. להרחיב למה שדיברת, אני נמצא בקשר דרך בית מורשת גדי עדן בפייסבוק, יחד עם מספר ערבים בעדן. הם משבחים את הפעילות שלנו בבית המורשת, מהללים ואומרים הלוואי, וגם אצלנו יפתח מוזיאון כמו שאתה פתחת בתל אביב. הם עוקבים אחרי ממצאים יהודים בעדן, המורשת היהודית, הם מציינים על הרס בית הכנסת בעדן, הם מתכתבים איתנו הרבה מאוד, ומעלים כל פעם עוד איזה אנקדוטות יהודיות, משהו לחיזוק של מה שאתה מדבר עליו, וזה בעיקר שני אנשים שהם היסטוריונים, בילאל חוסיין, אחד הם... כמה מאיתנו יש להם קשרי אימייל, כן, עם... הם אנשים מתימן, כן? אנחנו לא מפרסמים את השמות שלהם כדי לא להזיק להם. הם מעלים את זה חופשי. הם מעלים את זה חופשי. הם כותבים את זה בפייסבוק שלהם. יש עיתון בערבית שיוצא בעדן. הם כותבים גם על מודל בית הכנסת שהצגנו בבית מורשת. אין להם שום בעיה לגבי השמות האמיתיים שלהם. בצורה מלאה. יש להם מזל שהחות'ים לא הגיע לעדן. קודם כל, תודה רבה, היה מאוד מעניין. עד כמה התופעה שתיארת מצומצמת, רחבה, עד כמה זה מגיע לציבור התימני בתימן עכשיו? זה מגיע לכל הציבור התימני בתימן, המוסלמי, כן, משום שאמצעי התקשורת פתוחים בתימן, כן?
כן? גם האינטרנט וגם האימייל וגם הפייסבוק, כן? הם לא מעזים לגלות, לדבר על זה בגלוי, ברחובות או בהתכנסויות, אבל כל אחד בביתו מקבל ויודע על כל ההתפתחויות האלה. יש לי עשרות מיילים שרצים בתגובות בפייסבוק, ממש, עשרות, לא אחד ולא שניים, עם השמות המלאים שלהם. וזה שכבה ממש רחבה? כן. אנחנו צריכים להמשיך. טוב, תודה רבה.